שלום יוטיוב, לי קוראים קיריל. היי מניאק. והיום אנחנו בשרת דוגי עם ניקיטה, ויש לנו אורח מיוחד ששמו דוב. שבא לעזור להם בערוץ טיפה? לא בא לעזור, אל תקשיבו לו. מה זה לא באתי לעזור? לא באתי לעזור לך את זה? קצת. קצת הרבה. אנחנו עושים פה ולדניזם, נתן. זה הבית שלנו שהיה ממש קטן ועכשיו הגדלנו אותו. תגיד שתנצלת את זה, אתה לא משהו כזה? נו קצת וגם לקחת. עכשיו אתם הולכים למות. לא אכפת. וואלה בלדניזם, מהר, לקחת. לא, תורידי מה זה, תיקח את החיים. די, מיצי. אני לא קשור. אתם עכשיו מתים. ניקיטה, בוא נתן. ניקיטה, תמשילי לבבות. ניקיטה, אני ארביץ לך. בצורה כואבת. די, חכו. שתסתבר לקחת את החרב. כמה היית שלקח כל כך הרבה שבלים? ניקיטה. ניקיטה ששבר עכשיו את כל השבלים. ניקיטה. אני לקחתי. לקחת את כולם בסטאק? כן. אז תחזיר את כולם כסטאק. יא גבר ניקיטה. אני אוכל לא יודע מה איתכם? אני קונה בקבוקי XP, בוא נראה מי שכסף לקנות בקבוקי XP. זוז רגע ניקיטה, אני אבד בך. זה נתן. נתן, אני גם אבד בך. נתן? חלאס, די נו, זה לא יפה, מה נרביצי? יכול לקנות את... זוזו רגע, בימה שרמי שנוגע בזה נתקעות אנלית. אין לכם פה אינצ'נטים טריבל? נתן, חכה! נתן, נעסיק את משה. נפל פה חלק. למה אתה שובר הכל? זה לא שובר! אוקיי. תגיד, לא חסת להביא לפה אינצ'נטים טריבל? למה אנחנו צריכים? עכשיו דברים שהמשלים יבוא אליכם איזה אתיופי, תגידו, מה תביאו לו אוכל? יש לי תחמושת לכל החיים. יש לי 46, יש לי סטאקים. מה זה מה אתה הרבה? כן. זה הייתה פולט פה, טפו. מטומטם. יש לי כסף לקנות, יש לי אינצ'נטים טייבל, למישהו יש כסף לקנות את הזה של האינצ'נטים טייבל? אוי, אני יושן. אוי, שיט, אני הולך ליפול. יופי, איזה מזל. מה אתה מטומטם? מה אתה מרביץ? די, כיתה, פוי! נתן להוציא את החרב שלי שמוליק? כן, תוציא עליו. תוציא. בוא נוציא שמוליק, קח וולטר מים, זה לא יעזור לך במשהו. כדורי שוקולד. מישהו יש דברים בשביל אינצ'נטים טייבל, בשביל הבוק של הספרים כאילו? תקנה. נתן, הפסקת שליחת תחמושת. זוזו, אני אשלח בתחמושת, אני אראה בכם. מי שמתקרב אליהם מוציא שמוליק, שידור. להיות מלא. הלכתי לאכול, יאללה ביי. ביי. יש לנו רק אני ואתה בסרטון? כן. יש לי תחמושת של כל החיים. נתן, בוא אליי. לך, לא רוצה אותך, לך. יאללה, בואו נראה אותך, מצליח לה. אני אתחיל לך מגיע. 47. מה? ללכת ב8? לא, יש פה טיפי אקספט, תאשר לו? מי זה? איזה אחד ליאור. איך קוראים לו? ליאור. לא, אל תאשר, שלא ירוג אותנו, פתאום זה דיימון. אתה יודע מה?
רגע, חכה. אל תאשר, אני... שקוראים לצמה, הוא לא יודע שאנחנו... אז חכה, תגיד לו רגע. אני הולך להביא לי חרב. אתה יודע איזה. לא, אל תפקיר אותי פה לבד. ואם הוא ירוג אותי? ואם הוא ירביץ לי? דור, קח. כמה גולדן אפל הבאת? 55, קח. זהב? כאלה. הנה הוא הוא גם שולח לי. קח לי אחד, תשבור רגע שילד אחד. לא, אי אפשר, יאללה, תאשר. רגע, בוא. אני מאשר לו. חכה, הוא שלח לך גם? כן, תפה. לא, נתן. נו. לא, הוא כנראה, הוא פי חושי למשהו אדמין. אני לא לוקח סיכונים, אל תיקח, רגע, תיקח גם שיקות שמה לפני זה. צודק. שיט, בטעות עשיתי כן. שיט. הנה הוא, מה אתה עשתה? הוא אדמין. תותח. עכשיו עוד את הבית שלי והרביץ לי, לא! אוי, לא. תגיד לו סליחה. רגע זה סליחה. מה נגע? מי שלא יודע נתן בעברית? מה זה? למה קוראים לי דור? עומרי קוראים לך. לא, אבל ראית כתוב כזה EARXX דור. אני לא יודע. הוא מאפן, הוא לא באמת... למה אתה מרביץ? אז קוב, סבבה רגע. אני אקח את כל התחמושת ששמתי. לא, פיו. מה אני כך מחר ללכת לבית ספר? ולי אין כוח לחזור, אתה יודע לאן. אתה צריך להתבייש את הקהל שלך. צודק, אני אחזור לפנימייה. לא, לפנימייה! סתם גם אני הייתי. תראו בן אדם טוב. בונה. שזה שאמא אמרה לי שאסור לחסת באף שאף שרואים אותי אנשים. אני לא יודע שכן. תמות! רגע, חכה. רוצה לראות זיקוקים? הבן שלי. הנה פה, תסתכל, אם יש חומץ תעמוד פה. הנה, תעמוד אם יש חומץ. הנה! זוז, הנה עוד פה. הכל נופל. מה הם חופרים? התחרקתי. לא יאהבים אותך, שום לי את זה טיפי, אקספט. מה? זה טיפי? מה? רגע, חכה. פתאום הוא יבוא עם דברים. רגע, תאשר. טיפי. אני נראה עליו כאלה. רגע. מה היא ניגע? עכשיו תשנה אקספט. עכשיו תהיה מוכן. הנה, זוז. איפה? חכה, יש לי את השיקוי בצמן שאני יכול לגולדן אפל. אני גם אחת. גם תוכל מהר. לא צריך. הוא רגיל, הוא רגיל. תגיד לו עוד פעם סליחה, הוא לא יעשה לנו כלום. לא, אני לא רוצה שזה... טוב, צודק. סליחה. הוא יעשה, איך קוראים לזה? סטום. לא, זה מה שאני מפחד. נו כן, אני יודע, בגלל זה אני לא רוצה עכשיו. רגע, אני רוצה עוד פעם לעבוד פה, אני עכשיו לבד. די, רגע, תן לי לבד. אתה מזיז אותי, זה לא יפגע בי. המקום שלי, המקום פה גדלתי. זוז. אני אנסתי אותך, ענה לי. אז גם יעלה שלבד תחתונים או שרק איתך? כן, הוא יעלה גם לבד, מתי שאני לא אהיה פה. אז רק תסביר לו את זה למה הוא... תגיד, מוריד, תראה איתך לבבות? לא. יש שיקוי עצמה. פיו. אוי, שיט, רגע, די. נו, די. ילד מעצבן. נשים את זה פה. זהו, די. זה מניאק. אבל תגיד מעצבן אותך לדעת שיחה, הנה.
טוב, נגמור עם הסרטון עכשיו, כי אתה יודע. רגע, עוד כמה זמן? אתה יודע אם נצלם? כן, 10 דקות. כבר. למה אתה צלם למה אתה צלם בזמן מוגבל? 11 דקות אף אחד לא יפגש יום. למה? יכול להיות פה הרבה, איפה אני יודע. כמו שסרטון הקודם, כמה זמן הוא היה? 11 דקות. וראו תוך כולה 15, אחי. 19. נכון, עשיתי לך רע, אני יודע כמה פעמים שתרגיש גבר. טוב. בואו ונשים הכל בצד. טוב, אני מכבה, יאללה ביי. לא, רגע, ככה לא מסיימים. טוב, נו, זה נכון. דבר איך שאתה רוצה שיסיימו. נו. אוקיי, חבר'ה, תנו להם לייק, תנו לי לייק, תנו לו סאב, מגיע לו ערוץ חדש. נכון. לפני, כמה ימים פתחתם אותו? לפני יומיים. יומיים יש להם כבר 15 צפיות, יפה, תנו להם לייק, תנו להם בסאב היפה. תנו לי בסאב היפה, הערוץ שלי בטח יהיה בדיסקריפשן, נכון? כן. וחבר'ה, תנו להם, יש תמיד את המילה האחרונה כזאת שאומרים שחוזרים כמעט בכל סרטון, אתה תזרוק מילה שנועה, רוצה להגיד להם לפני שאתה אומר ביי? ביי. זהו? כן. פתאום? נו, אתה נוב? זה ממשיך. אני אומר לפני שמנתק אוהב אתכם, תמציא איזה מילה כזאת שאתה כל פעם שתסיים סרטון, תגיד. טוב, ביי. זה?